תודה רבה. אני מזמינה את הדוברת השנייה למושב הזה, דוקטור רות יעקובי. דוקטור יעקובי סיימה את התואר השני שלה בארכיאולוגיה. את עבודת הדוקטור כתבה על היד לתורה במרחב הפרסי, כולל הקפקז, וכך פיתחה עניין גם באומנות של יהודי בוכרה. במשך 35 שנה דוקטור יעקובי לימדה ארכיאולוגיה של ירושלים, אומנות יהודית ובתי כנסת בישראל ובתפוצות, בבית הספר לתלמידי חול באוניברסיטה העברית. לפני קרוב ל-20 שנה הצטרפה דוקטור יעקובי למרכז לאומנות יהודית ושימשה בו סגנית למנהל המרכז, פרופסור בצלאל נרקיס. בשנים האחרונות היא עובדת בשיתוף פעולה הדוק עם האדריכלית דוקטור זויה ארשבסקי על המבנים היהודיים באוזבקיסטן. פרי עבודתן המשותפת עומד לראות אור בימים אלה ממש בהוצאת מכון בן צבי, מרכז לחקר יהדות בוכרה. תהיה זו חוברת ראשונה בסדרה חדשה שמוקדשת לאומנות ותרבות חומרית של יהודי בוכרה, וכותרתה בנייה יהודית בסמרקנד, בית אברמוב. היום רותי תרצה על המקורות האדריכליים של בתי הכנסת בבוכרה. בבקשה. טוב, אני אתחיל במפה שאני מקווה שמוכרת לכולכם, ואני אדבר היום על בוכרה ועל סמרקנד בעיקר. ולפני שאני מתחילה אני רוצה לסמן כמה סימנים של זמן. ראשית כל, ודאי אתם שמעתם על יוסף ממן שהגיע לבוכרה ומצא את מצבם של היהודים שם רע מאוד, ונשאר שם על מנת לשפר, לתקן, ושינה הרבה מאוד דברים, גם הביא את הסידור הספרדי במקום הפרסי שהיה נהוג שם. כל זה קרה בתקופה שהאזור היה תחת שלטון האמיר של בוכרה. מועד נוסף שהוא חשוב זה 1843, זה התאריך שבו הקימו בסמרקנד את הרובע היהודי. כלומר, זה לגבי סמרקנד מאוד משמעותי. ב-1868 נכבש האזור על ידי הרוסים. בוכרה, האמירות של בוכרה עוד נשארה ושלטה פה ושם, אבל בסך הכל האמירות הצטמקה מאוד, וסמרקנד כבר הייתה מחוץ לאמירות. הכיבוש של רוסיה הצארית החזיק מעמד עד המהפכה של הקומוניסטים, וההשפעה של המהפכה הגיעה לאזור הזה רק ב-1920, משהו כזה. כלומר, אז השתלטו כל המוסכמות וכל החוקים הנהיגו הקומוניסטים, כמו למשל כל היהודים העשירים נושלו מכל רכושם, בתי הכנסת ברובם נסגרו, כל הבתים של העשירים חולקו בין כל מיני משפחות. בסך הכל זה היה המצב עד שברית המועצות נפלה, וזה קרה ב-1991. ומאז, וב-1992 יצאה המשלחת הראשונה של המרכז לאומנות יהודית לתיעוד האזור הזה. וצריך לקחת בחשבון שאז הם מצאו פחות או יותר את מה שהיה אופייני לשלטון הקומוניסטי. אחר כך המשלחת הבאה הייתה ב-2000, זה כבר הבדל של 8 שנים, ואז כבר השתנו הרבה דברים. כלומר, הרבה מבתי הכנסת בחלקם שוחזרו, בחלקם נסגרו, חלק מהבתים נמכרו, נעלמו, הפכו לבתי מלון, וחלק גדול מהשכונות גם נהרסו ממש. כלומר, יש לנו משלחות שבהפרש של זמן משמעותי, ואחר כך במשך כ10 שנים נסעה זויה ארשבסקי, שהיא האדריכלית של המרכז, כל שנה לבוכרה וסמרקנד,
ותיעדה בעיקר את האדריכלות של בתי הכנסת ובתים פרטיים. כלומר, אני מייצגת פה גם את בעצם העבודה שלה, היא הבסיס המחקרי לכל מה שאני מביאה כאן. אני אתחיל מבתי כנסת פרטיים. יש לנו כמה סוגים של בתי כנסת. בתי כנסת פרטיים שהיו בבתים פרטיים, בתי כנסת של משפחות שהיו במשפחות שונות, ובתי כנסת קהילתיים שבחלקם המשיכו לשמש לפחות חלק מן התקופה הקומוניסטית. כלומר, יש פה ושם שהם פתוחים, סגורים, פתוחים, סגורים, אבל הם קיימים. אז זה בית כנסת בבית פרטי. עכשיו, בכל בית כנסת יש מקום לספר התורה, יש תיבה שעליה שמים את הספר, יש גם עזרת נשים. עכשיו, זה אולם או חדר האירוח, המחמון חנה של משפחת זבולונוב, שזה בסמרקנד, בית פרטי. ואתם רואים כאן את הצד המערבי. כל בתי הכנסת בבוכרה פונים מערבה לארץ ישראל. אז זה הצד המערבי, כלומר בצד הזה, באחד הארונות האלה, או בתוך החדר שמאחורי זה, שכן ספר התורה והוציאו אותו כשהיה צורך. הצד השני היה מעין עזרת נשים, כלומר יש לנו קומה שנייה שממנה יש חלונות שמסתכלים אל המחמון חנה, אל האולם עצמו, והוא שימש כעזרת נשים, אבל יחידה כזאת נמצאת גם בבתים לא יהודיים, כלומר זה לא מיוחד ליהודים דווקא הקומה הזאת, רק השימוש כעזרת נשים הוא מיוחד ליהודים. בניין נוסף כזה יש בבניין אחר של סמרקנד, שאני בטוחה שמי שהיה בסמרקנד לא הצליח לדלג על הבית הזה, וזה בית אברמוב, שכאן אני מביאה אותו אחרי שימור ושחזור או קלקול, זה עניין של השקפה. וכאן שוב הצד המזרחי של עזרת הנשים. כלומר, כללית זה חדר מלבני מאוד גדול שמשמש בשעת הצורך כבית כנסת, אבל לא כל הזמן. עכשיו, אם נעבור לבוכרה, אז יש את הסמטה או הרחוב שבו היה בית הכנסת מיר או שלום, שזאת הכניסה אליו. עכשיו, אם נכנסים, נכנסים מכאן, וזאת החצר שמקשרת או מפרידה בין חלקים שונים של בית הכנסת. למעלה זה המדרגות לעזרת הנשים, והחלונות הן חלונות של אולם בית הכנסת. אתם רואים שבחצר יש גם תיבה, כלומר, לפעמים השתמשו גם בתיבה בחצר. אם אנחנו נראה את התוכנית של בית הכנסת הזה, אז יש בו, היום אתם רואים בתוכנית שלושה חלקים. שלושה חלקים, שזה החלק הראשון שהיום הוא סגור, זה החלק שמשמש כאולם בית הכנסת, ויש בו שני עמודים שבעבר היוו מין פרוסדור לכניסה לבית הכנסת הזה, אבל היום משתמשים בבית הכנסת הזה. זאת החצר, וזה עוד אולם של בית הכנסת. עכשיו אני רוצה לדבר על בית הכנסת באולם הזה. אלה הן תמונות מהמשלחות הראשונות, כלומר ככה זה נראה אז. זאת התיבה של בית הכנסת מיר, אלה הם ארונות הקודש שאתם רואים כאן, חלק עם וילון, חלק לא, והחלונות האלה זה כיוון מערב, החלונות האלה מובילים החוצה, אבל אנחנו לא רואים פה הרבה. אתם רואים שישנה, מה שעוזר לנו לזהות את בית הכנסת הזה, זה העמוד שנמצא ממש קרוב לתיבה, ויש עוד עמוד שנמצא קרוב לעזרת הנשים. זאת עזרת הנשים כאן למעלה, אתם רואים אותה כאן למעלה, עם הפילונות. זה מבט
אחר אל התיבה, אתם רואים את התיבה מאחור, ושוב העמוד שעוזר לנו לזהות את בית הכנסת הזה. כללית זה בית הכנסת, בית הכנסת הזה הוא שוב בצורה של מלבן, שיש בו הכיוון למערב, יש בו תיבה, יש בו עזרת נשים, כלומר בית כנסת טיפוסי וגדול. משלב מאוחר יותר, צילום של אותו בית הכנסת, אתם רואים שהתיבה השתנתה לגמרי, אבל עדיין באותו כיוון ובאותו מקום, אותו דבר גם החלונות מסביב, וזה צריך לקחת בחשבון שבבתי הכנסת האלה שיפצו או תקנו, ובהזדמנות זאת עשו כל מיני מעשים שאנחנו בתור אנשי מחקר לא אוהבים. כמו למשל, הם הזיזו או שמו מחדש את הכתובת. זאת כתובת שנמצאה שמה, והיא באופן ברור נותנת לנו תאריך ונותנת שמות, אבל האם היא הייתה כאן או בצורה הזאת אנחנו לא יודעים. אני מקווה שלפחות תעתיקו את הטקסט נכון, אבל גם זה אני לא יכולה להראות. אז בכל אופן, פה נאמר שבית הכנסת נבנה ב-1800 על ידי יוסף ממן ויצחק זנבור, וכמה שנים לאחר מכן, ב-1862, שופץ. כלומר, יש לנו שני תאריכים ושמות שאנחנו, את יוסף ממן אנחנו מכירים, יצחק זנבור, אנחנו נשמע אותו, נראה אותו עוד פעם. זה בית הכנסת מיר. כאמור, אני לא יודעת מה אפשר להגיד על מיקום הכתובת. זה בית כנסת אחר, אוהל יצחק, שלא היה בשימוש בזמן השלטון הקומוניסטי, ושופץ ותוקן, ופה אנחנו רואים את חדר הכניסה או חצר הכניסה, ובפנים אנחנו רואים את הקיר של ארונות הקודש, את התיבה, ויושבים מסביב, ובצד השני אנחנו נראה את עזרת הנשים, אתם רואים אותם כאן למעלה, ורואים גם שהכל שופץ ותוקן, ואני רוצה שתשימו לב גם להפרדות האלה ולקשתות למעלה של בית הכנסת כאן. הכתובות, בין השאר, יש פה כתובת מאוד חשובה, והיא נמצאת כאן בתוך הקשת הזאת, וכאן נאמר לנו שוב אותו בן אדם שהיה יחד עם ממן בבית הכנסת הקודם, הוא זה שבנה כאן את בית הכנסת, ושוב באותה שנה, ומי ששיפץ יעקב בי זה שוב אותו איש, ובאותה שנה, ואחר כך יש לנו כבר את תולדות מה שקרה תחת השלטון הקומוניסטי. השלטונות עשו אותו בית מלאכה לבדים, ואחרי השלב שהוא היה בית מלאכה, עשו אותו בשנת תש"י"ב, פינו את בית המלאכה לבדים והכנסו בו מספר משפחות. זאת אומרת שזה הפך לבניין מגורים. ואחר כך בתש"ב הוחזר המבנה בהשתדלות הקהילה היהודית ושופץ. כלומר, יש לנו פה כתובת שהתאריך הזה הוא אומר לנו מתי היא נכתבה. כי אי אפשר לכתוב מראש מה שעוד לא קרה. אז שוב, זה חשוד, אבל אני מניחה שבגלל השמות וכל זה מאפיין את התהליך שעברו בתי הכנסת בבוכרה וגם בסמרקנד. עכשיו, בית הכנסת הזה הוא כאמור היה בית מלאכה, והבעיה הייתה לנסות למצוא עוד בתי כנסת. אנחנו, יש לנו עכשיו כבר איזשהו מושג על התוכנית של בית הכנסת, שזה אולם ארוך, מלבני, שבצד אחד יש מקום לספר תורה, קצת שני עזרת נשים, ומה שקרה, שזויה ועוד מישהי שהסתובבו בבוכרה, הצליחו למצוא מישהו שהיה די זקן בשביל להכיר איפה היו עוד בתי כנסת, והצליחו להוציא ממנו את ההודעה הזאת, הוא אמר, אבל עכשיו גרים שמה. שזה מתאים לתיאור שיש לנו לגבי בתי הכנסת האחרים. והנה המשפחה שגרה במקום הזה,
שמסתבר שמאחור אני כאן כנראה היה בית כנסת. מה? זה לא משפחה יהודית, זה משפחה מקומית. הם נכנסו לתוך הבית וראו את העמודים האלה, וכאן את החלק הזה, והמשהו שנמשך, והתקרה הייתה מאוד נמוכה. אז זויה ביקשה לעלות על הגג או על הבוידם, וזה מה שהיא מצאה שם. כלומר, החלק העליון של קשתות וחלק עליון של מה שראינו מקודם שמופרד על ידי עמודים. היא מיד זיהתה שזה בית כנסת, אבל הוכחה. אז היא חשבה, טוב, צריכה להיות פה כתובת. איפה צריכה להיות הכתובת? באמצע. אז קודם כל היא גרדה פה באמצע, אבל לא מצאה שום דבר. אז החליטה, טוב, אני אנסה בצד. והנה זויה מגרדת. והיא מצאה באמת כתובות בשני הצדדים של המקום שבו היה ההיכל, והנה הכתובת. עכשיו, הכתובת הזאת היא בת הזמן הזה שהתחילו להשתמש במקום בתור בית מלאכה ובית מגורים, זה ברור, ויש לנו כאן תאריך, זה אתה בחרתנו, הבחרתנו הוא התאריך 1906. אנחנו יודעים שגם הבתים הפרטיים שנבנו בסמרקנד נבנו בערך היפים האלה בתקופה הזאת. כלומר, זאת תקופה תחת שלטון האמיר, עדיין תחת שלטון האמיר, ואז היהודים יכלו לבנות בתי כנסת. יש אנשים שאומרים שלפי הטקסטים שהם לא בשטח, לא בנו בתי כנסת בתקופה הזאת. אבל עובדה, כלומר, אני חושבת שנגד זה אין מה להתווכח. אז בית הכנסת הזה הוא בית כנסת יחסית חדש מבחינת ממצא, ואנחנו בטוחים שהוא נבנה ב-1906. עכשיו אנחנו עוברים לסמרקנד. בסמרקנד בתי הכנסת לא יכולים להיות לפני שקמה השכונה היהודית, ושהיא כאמור התחילה ב-1884. עכשיו, זהו קומפלקס של בתי כנסת, שזה אולם, וזה אולם, וזה אולם, וזה אולם, וזה אולם, של למעלה משישה בתי כנסת, שהם כולם היו או של בעלי מלאכה מסוימת, או מיוצאי אזור מסוים, כמו למשל האיראנים, יש בית כנסת לאיראנים, או של משפחה. נוסף לחדר שהם השתמשו בו בבית, היה להם גם בית כנסת משפחתי גדול. והיה עוד בית כנסת אחד שנזכר במקורות, והוא נקרא בית כנסת קולון, גדול. אז הם לא, בהתחלה לא ידעו מהו, אבל כנראה שהוא נמצא שם למעלה, בשטח הרקע הוא, לא ידעו מה היה, אבל זה אחד הניחושים. עכשיו, איך אפשר לאשש את זה? וזה נעשה בעזרת צילומים, ופה על הנושא הזה עובדים דוד קלנטרוב וזויה ביחד, שבאזור הזה כנראה היה באותו בית כנסת. איך יודעים את זה? יש תמונות שעוזרות, והתמונות הן כולן מהארכיונים שנמצאו בסמרקנד עצמה. הנה תמונה אחת של בית הכנסת, ופה אנחנו רואים את השטח שאנחנו ראינו לפני רגע בתור שומם, ומה שיש פה שאנחנו מכירים ממקום אחר זה שני העיגולים האלה שהם היום עם הכתובות נמצאים בבית כנסת גומבז, ואת העמוד שנמצא שם שהוא, איפה רואים אותו? הוא עם ספירלה, אתם רואים שזה ספירלה? כאן. אני לא רואה מפה שזה ספירלה, אבל בכל אופן האיתור הוא איתור של ספירלה, שזה דבר מיוחד, מיוחד לבית הכנסת הזה. עכשיו, אתם רואים תמונה נוספת, שוב, שנמצאה בארכיון, שכאן ישנו מין שטח שקוע, וכאן מאחור אני שוב, העמוד עם הספירלה, כאן,
ואלה האנשים שיושבים מסביב, כלומר בתי כנסת היו בצד הזה ובצד הזה, וזה היה מין אולם כניסה כזה. כלומר בעזרת התמונות אפשר היה לזהות את מיקומו של בית הכנסת הזה. ולבית כנסת אחר שנמצא על יד הבית של, או בעצם בבית של משפחת מולקנדוב, שזה בית הכנסת שהיה כאן למעלה, וזה היום בית ספר. כלומר, אנחנו לא יכולים לראות ממש, אבל כאן אתם רואים שיש חלק, איזשהו משקוף, שהוא קצת מקופל ככה, ובתוך המבנה הזה נמצא האיתור הזה של התקרה. זהו שחזור של הקטע הזה, זה בית הספר, כאן אחד העמודים ששרד, כאן מאחור האיתור, וזהו המשקוף. ויש בזה דמיון למסגדים שגם יש להם את המשקוף הזה. כלומר, אולי יש כאן השפעה מוסלמית. אני אף פעם לא אימד את זה. ובית הכנסת האחרון הוא בית הכנסת גומבז, שאני מתארת לעצמי שמי שהיה שם מכיר אותו, גומבז כיפה או כובע, וכאן למעלה יש את הצורה של בית הכנסת שהיא מיוחדת, אין לנו עוד בית כנסת הזה, כזה. כאן יש שלט שאומר לנו מתי נבנה בית הכנסת. בית הכנסת נבנה ב-1882, ובפנים הוא נראה כך. כלומר, זה בית הכנסת במצבו הישן. לפני זה הוא לא, זאת אומרת, הוא נבנה ב-82, וכאן אתם רואים שהבמה היא בנויה מאבן, הבד כאן זה כנראה עיקת, ושם בצד ההוא ישנו ארון הקודש. מבחינת דמיון של מבנה, אתם רואים שזה מאוד מאוד דומה למסגד. כלומר, אולי זאת ההשראה של זה. וזה המצב של בית הכנסת היום, שבמלות 100 שנה להולדתו, כלומר ב-1982, שזה עוד השלטון הקומוניסטי, שיפצו אותו. ושיפצו אותו, צבעו את התקרה בצורה של שמיים, שינו לחלוטין את התיבה שהיא עכשיו מעץ ומגולפת מאוד יפה, מסביב הכל מעץ, וגם כאן יש כל מיני גילופי סטוקו וכתובות. כלומר, אם נסכם, אפשר לדבר שאולי ההשפעה הארכיטקטונית של בתי הכנסת היא מצד אחד של המחמון חנה, ומצד שני של בהשראת מסגדים מוסלמיים. תודה רבה רותי. שאלות? בבקשה. קצת יותר בקול רם, כי אפילו אני לא שומעת. ענו, אבל זה גם מזכיר את העמודים בוותיקן, אם את רוצה. אבל זה... לא. לא, אין שום סיכוי. לא. זה גם, העמודים האלה הם מצוירים. זה לא שזה עניין של האדריכלות. לא. אצילה? אני לא יודעת, אני לא יכולה לעזור לך. יוסף ממן, זה שדר שהגיע לבוכרה, והגיע בעצם מתוך מגמה לאסוף כסף, אבל הוא גילה מה מצב הקהילה וכמה מצבה רחוק מהיהדות המקורית, והוא נשאר שם ועזר להם לפי דעתו, לחזור ליהדות המקורית, בנה בתי כנסת, בתי ספר, כאמור החליף את הסידור לסידור הספרדי, והוא דמות מפתח בתולדות יהדות בוכרה. איזה שם הוא מדבר?
הוא הגיע לבוכרה ב-1793 ונפטר ב-1825. המקור שלו, לפי השם, אולי אתם יכולים לנחש, הוא מטטואן, ממרוקו. אבל הוא הגיע מארץ ישראל, בתור שליח מארץ ישראל. לא, מרוקו, ישראל, ונהיה ישראלי של הימים ההם, והישראלים של אז שלחו אותו לבוכרה מתוך כוונה שהוא יחזור ויביא כסף, אבל הוא נשאר. כן. עוד שאלה אחרונה, בבקשה. רציתי לשאול אותך, האם את צילמת את התמונות הללו? בחלקן, ובחלקן רובן צלם המשלחת של המרכז לאומנות יהודית וזויה. מה? חסר כאן, אחד בתי הכנסת היפים יותר, רובן. בכניסה יש התמונות של גדולי ישראל של כל התקופות. לא מכל התקופות, זה משתנה, זה משתנה, וגם הרבי מלובביץ' יושב שם היום. כלומר, זה בטוח לא שייך. כן. תעודת העץ, אתה משהו... לא יכול לך לדבר, לא? אמרתי, העצי. מה? שקט בבקשה. יש כאן שאלה, בבקשה. ביקרנו גם שם ותיעדנו גם שם. עכשיו, רוב בתי הכנסת בתשכן הם חדשים, ויש תמונות של אחד ישן, צילום, אבל זה מבנה רוסי טיפוסי. כן. תודה רבה, דוקטור יעקובי, אנחנו חייבים להמשיך הלאה.